את מרים בת יהונתן היושבת במצדה, שהייתה אשתי קודם לכן, רשאית בנפשך ללכת ולהיות אישה לכל איש יהודי שתרצי. וזה יהיה לך ממני שטר גירושין וגט שחרור כדת משה והיהודים. מרים, שגורשה על ידי בעלה, אחד המורדים במצדה, וירדה מנהר, אינה יודעת שכתב הגט שהיא נושאת בידה עתיד להציל את חייה. בשנת 73 לספירה שולח הקיסר אספסיאנוס את הליגיון הרומי העשירי למצדה כדי לחסל את אחרוני המורדים ביהודה. כ-8,000 לוחמים רומים חמושים היטב צרים על ההר, ובפחות מ-1,000 יהודים, גברים, נשים וילדים. מנהיג המורדים, אלעזר בן יאיר, מכנס את הגברים וקורא להם להרוג את הנשים ואת הילדים, ואחר כך לשים קץ לחייהם שלהם לפני שיפרצו הרומאים את החומה. 2,000 שנה אחר כך, כאשר יחלו חפירות מצדה בניהולו של פרופסור יגאל ידין באוקטובר 1963, יהדהד נאומו של בן יאיר בליבות החופרים. בציון המתחדשת תהפוך מצדה מכישלון היסטורי לסמל ולמיתוס לאומי של גבורה. סופם הטרגי של לוחמי מצדה הסעיר את הדמיון והזין את האתוס הציוני. אבל רוב המידע נסמך על עדותו של פלביוס יוספוס, והחוקרים נדרשו לשאלת אמינותו ההיסטורית. אל נא נבחר אתה מרצוננו בעבדות, שתביא עמה גם עונשים נוראים, אם ניפול חיים בידי הרומאים. זהו חלק מנאום שההיסטוריון יוסף בן מתתיהו הכניס לפיו של אלעזר בן יאיר, כדי לתת הצדקה מדוע ראוי להתאבד בשלב זה של המלחמה מול הרומאים. כמובן, הנאום הזה לא נאמר בפועל. קודם כל, אם כולם יתאבדו, אז אין מי שימסור לנו את נוסח הנאום. זה תמיד הדהים את הסטודנטים שלנו, שאמרו, מה זאת אומרת? איך יכול להמציא נאום שלא נאמר? אבל ההיסטוריונים כותבים את הנאום שצריך היה להיאמר בנסיבות מסוימות. והם ראו בזה היסטוריה אמיתית. יוספוס הכיר את האנשים האלה עוד שנים קודם לכן, והוא יודע מה מריץ אותם, ולכן הוא ראה לעצמו זכות להכניס לפיו של אלעזר בן יאיר את הטיעונים שהוא מביא כלפי אנשיו. וכמובן, סוף הנאום, הוא, אלעזר, פוחד מה יקרה לנשים, לילדים, שיתפסו כעבדים ומעשי קלון למיניהם. זה על ידי משוכנע היה חלק מהנאום המקורי. גם חלק מהריאליה של אותה תקופה. בוודאי, זה בוודאי משקף את המציאות כפי שהיא הייתה צפויה, אם הם יתפסו חיים. אז ברוכים הבאים למערכת המצור הכי שמורה של העולם הרומי. יש לי חברים שלא מעניין אותם הורדוס ולא מעניין אותם המרד. באים לפה כי יש לנו כאן 8 מחנות שמראים מה קורה כשהאימפריה מכה שנית, איך זה נראה כשרומא רוצה לצאת נגד מקום מסוים. כאן ממש מימיני יש את הנקודה של הארי, פה עמדו המזבחות. החיילים הרומים היו סוג של עובדי כוכבים ומזלות, וכדי להבטיח את זה שהם ישרדו בקרב, חוץ מלשים על עצמם תליונים קטנים של אלות, הם גם הקריבו כאן קורבנות. מהצד השני נמצא האוהל של הכהן הצבאי, היום הייתם קוראים לו הרב הצבאי, שנתן את התחזיות למפקד, ומאחור הנקודה שבה שמרו שני דברים, את הכסף ואת הניסים. גם במקרה התגלגל אלינו תלוש משכורת של חייל רומי, אחד משלושה תלושי משכורת שנמצאו בעולם הרומי של ליגיונרים. קראו לו גאיוס מסיוס, הוא נולד בעיר ברות,
הוא היה פרש, סוג של סיירת, הכוח שהלך לפני המחנה, וקיבל כמות מאוד מאוד גדולה של כסף. יש לנו את הפירוט של כל ההפחתות מס שהיו לו במקור. חצי מהליגיון העשירי פרטנזיס יושב בנקודה הזו, זו הטריבונה שעליה כל בוקר עומד המפקד, ואחרי תרועת השכמה שהחיילים אגב שנאו, פונה לכל החיילים, או יותר נכון לקצינים, נותן להם את פקודת היום, נותן להם את הסיסמה החדשה, ובעיקר באוהל שנמצא כאן מאחוריי, עורך את הישיבות, ישיבות הצוות, שבהם מתכננים איך לעלות ולכבוש את מצדה. מהו הדבר שהביא את הרומאים 3 שנים אחרי כיבוש ירושלים וחורבן הבית, להגיע להר בלב מדבר, באמצע שהוא מקום, כדי לחסל קומץ מורדים שמספרם איננו איום ממשי על האימפריה? חשוב מאוד היה לרומאים לא לאפשר לשום שריד של מרדנות בארץ ישראל להמשיך ולהחזיק מעמד. השושלת הפלאבית, אספסיאנוס, בנו טיטוס, אלה שלמעשה דיכאו את המרד והחריבו את ירושלים, הם אינם מהאריסטוקרטיה, הם אינם מחוגי הסנטורים, הם מדרג משני, והם פילסו את עצמם לעמדת כוח בקושי, והם צריכים לשכנע גם את בני עמם וגם את כל הפרובינציות שעם השושלת החדשה הזאת לא מתחילים, ראו מה קרה ליהודים שמרדו נגדנו. הקבוצה הדומיננטית מקרב מורדי מצדה הייתה הזיכריים. יהודים שהחזיקו באידיאולוגיה לאומנית ולא בחלו גם ברצח בני עמם כדי לפגוע ברומאים. יוספוס מספר שחלק מהסיכריים יוצאים מארץ ישראל למצרים כדי להפיץ את האידיאולוגיה שלהם שם. כלומר, הרומאים ידעו שיש כאן סכנה שיכולה להתפשט גם למקומות אחרים. במהלך התקופה שפה יושבים המורדים והסיכרים יוצאים לפשיטות על כפרי האזור, יוספוס מספר לנו אודות התקפה שבה נרצחים 700 נשים וילדים. למה הם עושים את הדבר הזה? אני חושב שצריך לנסות להסתכל גם איפה שמצדה נמצאת. מהלך של כמה שעות, 18 קילומטר דרומית, לאתר מאוד חשוב בשם עין גדי, שבתקופה ההיא נשאר בעצם המקום היחיד בעולם שבו מגדלים את הבוסם הכי יקר בעולם. קוראים לו הפרסמון או הבלזמון או הבלזם. יש פה משאב אסטרטגי שחשוב לאימפריה הרומית, והוא מותקף על ידי האנשים שיושבים כאן. אחת הסברות היא שהסוד של עין גדי כן קשור לשיטת זיקוק קדומה שהיהודים פיתחו. באופן רשמי, הזיקוק הומצא במאה השמינית לספירה על ידי אלכימאי מוסלמי, ויחד עם זאת יש מי שחושב שהיהודים פיתחו שיטה קדומה של זיקוק, וכך הם הפיקו את שמן האפרסמון היקר והמפורסם. הלקטים היו באים לשדה, ועם סכין שהייתה עשויה מעצם או מאבן, היו חורצים את הגזע. בהתחלה יוצא שרף שקוף. זה כל כך מהר מתחיל לצאת. ואת השרף שיוצא היו אוספים עם צדפים קטנים, וכשהצדף היה מתמלא, היו שופכים את תוכן הצדף לתוך קרן של יעל. החומר היה מאוד מאוד יקר. הוא היה שווה פעמיים במשקלו מזהב. זאת אומרת, קילו הפרסמון היה שווה 2 קילו זהב. מה שמדהים זה שהמקורות ברומא כותבים עד כמה אנשים ברומא חשקו בבוסם הזה, ופליניוס כותב שזה בוסם שאין שני לו. אז אתה אומר שהלבן לבן הזה זה מתכון לשידוכים ועוד כמה דברים טובים? אז הפרסמון לא היה רק בוסם, הוא היה גם תרופה מאוד חשובה. ובתור בוסם הוא היה הבוסם הכי טוב באימפריה הרומית. הסטארט-אפ היהודי הקדום היה אפוא מניע משמעותי בעבור אספסיאנוס, לצור על מצדה ולחסל את גרעין המרד האחרון ביהודה. זה ריח של כסף. זה ריח של הפרסמון. אני חושב שהדבר הכי חזק מבחינתי, וזה מה שאני תמיד אומר לסטודנטים שלי, שעם כל זה שאנחנו זוכרים את מצדה והיא חרוטה בזיכרון הקולקטיבי של כולנו עם מוות והתאבדות והלילה האחרון, הכוח הכי חזק של מצדה זה דווקא החיים. אתה מתחיל את החפירה ואתה מוצא את הכלים תמימים, אפילו לא שלמים. אפשר לראות את הפיח של הבערה. ואתה מסתכל על חדר כזה, אפשר לראות כאן עד היום את הטיח המקורי ונקודה שבה בעלי הבית היו מניחים
את נר השמן, להאיר את יומם או את לילם השחור. אתה ממש יכול לעקוב כאן אחרי האשן שעולה כלפי מעלה ומפייח את כל הקיר הזה, אשן בין 2,000 שנה, והשריפה הזאת היא לא השריפה של הלילה האחרון, והיא לא המילים הגדולות של הרגע הזה בזמן שבה המצדה חרבה, אלא מבחינתי זה השריפה של החיים. ב-1969 נערך טקס קבורה צבאי ממלכתי ל-28 שלדים שנמצאו בחפירות על ההר. מה מביא מדינה מודרנית לערוך טקס שכזה? היחס אל אנשי מצדה, שהגיע כאן לשיא האדרתם, שינה את פניו בחלוף השנים, ועד היום הוא סעיף פתוח בדיון על האתוס הישראלי. מרכז הפולחן היהודי, עוגן היהדות, חרב. תם עידן בית המקדש. מנהיגות הכהנים, העלייה לרגל בחגים וטקסי העלאת הקורבנות הגיעו לקיצם. מה יעלה בגורלם של מיליון היהודים הפזורים בארץ כעדר ללא רועה? קבוצה של חכמים בהנהגת יוחנן בן זכאי מתקבצת ביבנה, והם נחושים להוציא את היהודים מן המשבר. אין ספק שבסופו של דבר, אילו המקדש היה ממשיך, אני לא יודע אם עם ישראל היה שורד. הכהנים איבדו את תפקידם החברתי והארגוני והייחוסי. לימוד תורה הופך להיות הנושא המרכזי. עולם מוסרי, קיום מצוות. מנהיגי הציבור מהיום הם לא כהנים, אלא חכמים. זה לא הייחוס, אלא הידע. אני כמעט הייתי אומר שהחכמים ניצלו את ההזדמנות שהמקדש חרב, כדי להחליף את עולם הערכים שקשור איתו עם עולם ערכים אחר. נביא ירמיהו הפריע לו שאנשים האמינו שהמקדש מגונן עליהם. שמספיק שמקריבים קורבנות במקדש ויש להם חסינות לאומית בפני הפסדים, תבוסות, אסונות. והנביאים פנו אל העם ואמרו, המקדש לא מגונן עליכם. הדבר היחיד שיכול לגונן עליכם זה המוסריות שלכם. ולכן, על פי ירמיהו, המקדש חרב, לא בגלל שלא האמינו בו, הוא חרב בגלל שהאמינו בו. חז"ל מבינים שאם המקדש נעלם, זה אומר שבעצם התנ"ך לא רלוונטי. התנ"ך בחלקיו הגדולים, לא כולו, וברגע שהוא לא רלוונטי, אנחנו היינו יהודים צריכים להתאמע כמו כל העמים אחרים. ואז הם יוצרים מהלך שבעצם מצד אחד שומר את התנ"ך, כי בשביל שתרבות תשרוד צריך שיש שימור של המסורת, אחרת אין בסיס. מצד שני, הם יוצרים מהלך שמאפשר לחדש כל הזמן את התרבות הקדומה. מה שהבינו חכמי יבנה זה שכשהעולם משתנה, גם היהדות צריכה להשתנות. ובעת החדשה, חלק מהתגובה האורתודוקסית הייתה, בגלל שהעולם משתנה, אז היהדות לא משתנה יותר. והאתגר מעניין הציב אחד העם בהשראת דור יבנה, זה להיפרד מהמודל של נוצר ביבנה. עכשיו הבית נבנה. חזרנו לבית. יש ציונות. ועכשיו שואל אחד העם, איך נראה היבנה ההפוך? זאת אומרת, שוב פעם העולם השתנה, שוב פעם צריך לחשוב מחדש על היהדות שלנו. בתוך שנות דור התאושש היישוב היהודי הכפרי בשפלת יהודה. ממצאים ארכיאולוגיים מעידים על התיישבות יהודית צפופה ושופכים אור על תקופה שכמעט אין לה זכר בעדויות כתובות. אנחנו בלב שפלת יהודה, ואנחנו ביישוב יהודי, חורבת עטרי שמו, שחשפנו כאן לפני כמה שנים. והיישוב הזה מייצג תופעה נרחבת שהייתה קיימת כאן בכל המרחב של יישובים כפריים יהודיים שהתבססו כאן על האדמה, על המשאבים הקיימים, גידולי זית, גפן, מלאכות קטנות. אבל גם לסגסוג יש מחיר. הפקעת אדמותיהם בידי הרומאים, וכובד המיסים שהוטלו עליהם, חונקים את שארית חירותם של היהודים. בזמן שאדם תאב לאכול פת שעורים ואינו מוצא, אומות העולם מבקשים ממנו פת נקייה ובשר שמן. מנהיג חכמי יבנה, שדווקא צידד ביחסי שלום והבנה עם הרומאים, מבטא כך את תסכולם הגובר של בני עמו. עם כל הסגירות שלהם פה בכפר, בסופו של דבר חיילים רומיים יכולים לבוא, לדפוק בדלת ולקחת ניסים. יש לנו אפילו במקורות היהודים בספרות חז"ל, מה קורה כשחייל רומי נכנס אליך הביתה,
עם חווית היין שלך פתוחה, הקנקן יין שלך הגדול פתוח, הוא הופך להיות תמה, כי ברור שהחייל הרומי לא יתאפק ויתאם מזה. זאת אומרת, החיים פה שקטים עד שהאח הגדול מגיע. בכפרים רבים מצאו החוקרים עדות מובהקת לחשש התושבים מזרועו הארוכה של השלטון הרומי. הם חוצבים סליקים מתחת לרצפות של הבתים, ואת הסליקים האלה הם מכסים בצורה מאוד מתוחכמת, ועל ידי כך הם מעלימים תוצרת חקלאית או סחורה אחרת מידי השלטונות. לימים, בזמן המרד, הם מחברים את הסליקים ואת המתקנים למיניהם, בורמיים, מחסן, שובחיונים, סליק. זה יפה. כל פעם מחדש, אה? מדהים. מי שמסתובב למעלה ולא מכיר את האזור, לא יודע... אז יש רמזים, כן, יש רמזים, כמה... לפעמים רואים פתחים. אבל כמה ההר הזה מחורר, מדהים לראות... ארץ אלף המערות. כן. באווירת ההתנגדות לרומאים ניצתת אש חדשה של מרד ישן. מנהיג אותו איש ושמו שמעון בר כוכבא. מי היה בר כוכבא? זו שאלה מאוד מאוד סבוכה. האיגרות שהמשלחת הצרפתית מצאה הציגו עוד כמה וכמה פנים של אישיות שאנחנו באמת לא יודעים עליה הרבה. גם אחרי המכתבים שלו, נדמה לי שאפשר לכתוב אנציקלופדיה שלמה על מה אנחנו לא יודעים על בר כוכבא האיש. אנחנו בעצם לא יודעים. במכתבים שלו, וגם בשפה שבה הוא משתמש בעברית, יש דגש על שמירת מצוות, דגש בולט מאוד. כמוביל מרד, רואים מתוך הממצאים הארכיאולוגיים כמה הוא דואג להיבטים של האדמיניסטרציה. הוא מקים... כמעט הייתי אומר, מנגנון שמיועד לייצג מדינה, מדינה בר כוכבאית. לוקחים מטבעות רומיים וטובעים על גביהם את חזית המקדש שמקווים לקומם. אנחנו רואים את כלי המקדש, אנחנו רואים חצוצרות, אנחנו רואים החלפה על המשקולות, אחד הגורמים הכי חשובים שהיו בעיר הרומית, וציון של שמעון בר כוכבא על גבי אותה משקולות עופרת. אנחנו רואים איש שבהחלט שולט בדברים ומציג בעצם סוג של אלטרנטיבה מול האימפריה. לפחות בתחילת הדרך זו הצהרת הכוונות. השאלה היא לא למה אדם קם, אלא למה אנשים מוכנים ללכת אחריו. בדרך כלל מרידות פורצות כשיש משבר הנהגה. אנחנו נמצאים בתקופה שבה כנראה אין מנהיגות כל כך חזקה, ואל הבקום הזה נכנס מישהו שכנראה הצליח לסחוף. אני מתאר את זה שהיה מאוד מאוד חריזמטי, אבל הוא ענה על ציפיות, וחיכו לו. קריאתו של בר כוכבא למרד בשלטון האימפריה נופלת על אוזן קשבת לא רק בקרב תושבי הכפרים. לפחות מקצת החכמים תומכים בו, ואולי החשוב שבהם, רבי עקיבא, רואה בו לא פחות ממשיח. אנחנו יודעים שהמקורות הלא יהודיים מדברים על רוח שיגעון שאחזה ביהודים. מהמקורות היהודיים נדמה שאנחנו יכולים להבין את רוח השיגעון הזאת, וזאת רוח המשיחיות. המשיחיות זה הדרך היהודית העיקרית לביטוי הלאומיות היהודית, אבל בתקופה זו האידיאל הזה לובש צורה פרקטית, דהיינו, אנחנו נביא את המשיח בידיים. קשה לנו מאוד להגדיר מה המובן והמשמעות של המילה משיח שהמקורות היהודיים הכניסו לפיו של רבי עקיבא בהקשר לבר כוכבא. יוסף בן מתתיהו מציין לפחות 20 משיחים מהסוג הזה. מה שקורה שברוב המקרים הרומאים תופסים אותם, הורגים אותם או בתלייה או בצליבה או בחניקה, והנועים אחריהם נעלמים. מול בר כוכבא ואנשיו ניצבים לא רק לגיונות הרומאים, אלא האיש שבראשם, איש צבא מבריק בעל נפש אומן, הקיסר הדריאנוס. הדריאנוס בעצם ירש אימפריה ענקית. האימפריה הזו מורכבת מעשרות פרובינקיות שמדברות שפות שונות, שבחלקן יש להן דתות שונות, ובעצם מה שהוא רוצה, הוא רוצה ליצור איזושהי אחדות. להשתחרר מכל הכיבושים של קודמו. הוא מוותר על מסופוטמיה, על אזורים
בבריטניה. הוא בעצם רוצה להביא לייחוד האימפריה. עכשיו, באזורים שהיו מוכנים לענות לאתגר של אדריאנוס, האזורים הללו נהנו מסגשוג בלתי רגיל. לצערנו, יהודה הייתה חלק מאותן מדינות שלא היו מוכנות לקבל את האתגר. אדריאנוס פורס סדין אדום בפניהם של היהודים ומתחיל לבנות מחדש את ירושלים כעיר רומית בשם אליה קפיטולינה. על הר הבית החרב הוא מקים מקדש רומי כחלק מחזונו לאימפריה המאוחדת. אדריאנוס בא לתת משהו לפרובינקיה, אבל מבחינת היהודים הוא פועל כפיל בתוך חנות חרסינה. הם רואים את הבנייה שלו, ואין ספק שזה מצית את התקוות והכמיהה הזו לגאולה ולקימום של בית המקדש, ואולי מספק את הדלק לתבירה שתתפרץ אחר כך, כשיש הבנה שהדבר הזה הולך להיות משהו אחר לחלוטין. והוא עיר פגנית לחלוטין, עיר רומית. בעיניים רומיות, הוא התכוון לטוב. הוא נתן משהו לפרובינקיה. אם אני מוכן לייחס לו חטא, זה זה שהוא לא הבין את תושבי הפרובינקיה, שהראייה שלהם הייתה כאמור שונה, עם שאיפות אחרות ותקוות אחרות. שני המנהיגים, על גייסותיהם ותרבותם השונה, ניצבו זה מול זה במסלול של התנגשות בלתי נמנעת. רשת מנהרות המסתור שחפרו היהודים מתחת לכפריהם מצליחה להפתיע את הרומאים. 3 שנים נדרשות לאדריאנוס לדכא את המרד, בעוד לגיונותיו סופגים אבדות קשות. אבל משעה שהבינו הרומאים את שיטת הלחימה של היהודים, ישנו את מערכות המסתור על יושביהן והעלו באש את הכפרים. יהודה הפכה לאדמה חרוכה. החפירות מלמדות שיישובים נפגעו במרד החורבן והשתקמו לאחר מכן וחרבו סופית במרד בר כוכבא. אז כאן המקווה. בדיוק, כאן המקווה, וכאן מצאנו שרידי שכבת צריפה שכללו עצמות אדם, 13 איש, גברים, נשים, ילדים, ואחד ראשו הוטז במכת חרב, ורואים את סימני הניתוק על גבי החוליה הזו. בעקבות מרד בר כוכבא, חדלו היהודים להיות רוב בין תושבי ארץ ישראל. שמה של הפרובינקיה שונה מיהודה לסוריה פלסטינה, במטרה ברורה לבטל את הקשר בין העם היהודי לשם ארצו, ולמחוק את עברה היהודי של הארץ. ההיסטוריון הרומי קסיוס דיו מונה כ-580,000 הרוגים בקרבות, ומספר לא ידוע של קורבנות רעב ומגפות. בשלהי המרד ברחו היהודים ששרדו למערות מפלט במדבר. רבים נתפסו והומתו בידי הרומאים, ושאריתם מתו בצמא וברעב. עדויות לגורלם נשמרו היטב בתנאי המדבר, ונמצאו בשנות ה-60 המוקדמות. כל כך מעניין מה עשתה הציונות עם מרד בר כוכבא. חוזרים למרד בר כוכבא, מסתכלים למרד בר כוכבא בעיניים, ואותו מרד שיצר את הרתיעה מכוח, עכשיו הוא יוצר השראה לשימוש בכוח. המרד הסתיים בקטסטרופה, באסון ובחורבן, כן. והעם היהודי של פוסט מרד הוא בפוסט טראומה. אסור לחזור את זה. וזה רתיעה מהפעלת כוח, זה רתיעה מאקטיביות פוליטית. נכון. הם מדמיינים שנשבעו לקדוש ברוך הוא, לעולם לא למרוד יותר עוד פעם. המנטליות הגלותית שאנחנו נרתעים משימוש בכוח, ונכנסים לתקופה ארוכה של פסיביות פוליטית וצבאית, זה במידה רבה בדיוק הפוך ממה שרבי עקיבא רצה להשיג. תוצאה של נכון. מרד בר כוכבא. אחרי מרד בר כוכבא, זוכה השלטון הרומי לשקט בשטחי ארץ ישראל. לאחר אדריאנוס עולה הקיסר אנטונינוס פיוס, שלא היה איש צבא, ותקופת שלטונו הייתה השקטה ביותר בתולדות הקיסרות הרומית. אנטונינוס הרבה בבניית מקדשים ותיאטראות, קידם את האומנות והמדע בתחומי האימפריה, והרעיף כבוד וכסף על מורי הרטוריקה והפילוסופיה ברומא. רבים נוהגים לציין את ימי שלטונו כשיא הפקס רומנה, תקופת השלום הרומאי. גם בארץ ישראל קיטטו חייליו חרבותם לכלי בנייה.
אנחנו נמצאים על שרידי כביש רומי שחיבר בין ציפורי לטבריה, כביש שנסלל לפני 1800 שנה. אנחנו פה בקטע שרוחבו כ-7 מטר, ממש מה שנקרא כביש ממלכתי, אימפריאלי. המערך הזה בעצם שדרג את מערך התחבורה הארץ ישראלי למערך שמדינת ישראל אולי הגיעה אליו בשנות ה-50, זאת אומרת, בכל שנות ההיסטוריה. לא היה מערך כזה שכמובן השפעתו אדירה. מערכת של קרוב ל-1,500 קילומטר של כבישים שמחברים בין כל המרכזים העירוניים. כבישים רחבים, אפשרות ברוב המקומות גם לנוע עם עגלות. זאת אומרת, כל המסחר משתנה לחלוטין. אנחנו נמצאים ממש סמוך לכביש שנמצא על הנתיב של הכביש, כביש 38, הכביש המודרני היום, בדיוק באותו נתיב. זו הדרך שחיברה את בית גוברין עם ירושלים. דבר שמרגש כאן זה שאפשר לראות את הרגע הזה בזמן. הנה, פה היה הצבא הרומי. הצבא היה כמו חיל ההנדסה. הוא לא רק כוח לוחם, הוא לא רק כוח שלוקח מיסים, הוא גם הכוח שמפתח את הארץ. זאת אומרת, יש פה גברים צעירים, והם זמינים לאימפריה. מה יותר טוב מלהעסיק אותם? הרסרים הרומים, הפרפקטוס קסטרורים, האמינו שאם הידיים עובדות, הראש לא פנוי למחשבות שליליות. אז מה יותר טוב מלבלות את היום בעצם בפיתוח הארץ? שיפוץ כבישים, ובעיקר בעצם הפרסומת הגדולה לקיסר. מערכת הכבישים הייתה מערכת תעמולה, אפשר להגיד, של כל האימפריה הרומית. כל מי שהלך בכביש הזה ובכבישים אחרים היה נתקל בכל מהלך של מיל רומי באבן שאנחנו מכנים אותה אבן מיל, והארץ הייתה מלאה באלפי אבני מיל. כך שמי שהלך למשל מציפורי לטבריה נתקל באיזה 15 עמודים כאלה, וכל מיל אמרו לו, זה הקיסר, זה הקיסר, זה הקיסר. השיקול הרומי הבסיסי היה שיקול השליטה, השליטה הצבאית והאמירה של האימפריה. אנחנו כאן. הרומאים הודיעו לך שהם כאן. אבל מבחינת היהודים, כשאנחנו קוראים בחז"ל, למשל בתלמוד הירושלמי, יש אזהרות. מה אתה עושה כשאתה פוגש חייל רומי? ובתלמוד כתוב לנו שאם מגיע מולך חייל ויש לו חרב ביד אחת, תן אותו בצד אחד. ואם יש לו מקל, תן אותו בצד שני, כי הוא פשוט ירביץ לך. יובינליס, ההיסטוריון הרומי, כותב שהאומה הגדולה שהכניעה בעצם את כל העולם הפכה להיות מפונקת. ומה שאנשים רוצים עכשיו זה פאנם קירקנסס, לחם ושעשועים. זה המקום. אנחנו נמצאים בקיסריה במאה השנייה לספירה, מוקפים בעשרות אלפי אנשים, אולי אפילו מאות אלפי אנשים שיושבים כאן ביציעים. לא רחוק מאיתנו תא הכבוד, הטפול וינר, ושם יושב השליט, או בעיקר המממן. ואז מגיע הרגע שכולם מחכים לו. מאחוריי, בשערים, יש 12 קבוצות שמחכות לפרוץ. לפעמים מרכבה עם שני סוסים, לפעמים עם 4 סוסים, 4 קבוצות, הפקטיונס, הלבנים, האדומים, הכחולים והירוקים. העשירים תומכים בקבוצה אחת, העניים תומכים בקבוצה אחרת. מי שחושב שהדרבי התחיל עכשיו, טועה לגמרי. זה מתחיל כבר אז. אנשים מאמרים, אנשים אפילו מקללים את הקבוצות של האחרים. אנחנו מוצאים לפעמים כאן, ממש באדמה, מוצאים לפעמים חתיכות מאופרת שמזכירות כללות, בעצם מקללים או מברכים את ההצלחה. זה כמעט כמו התרנגול של בני יהודה שרץ פה על הדשא. הקהל בטירוף מוחלט, אבל כולם מחכים לדבר אחד. לא לקו ההתחלה, לא לקו הזינוק, לא לקו הסיום, אלא דווקא לסיבוב. כי ליד הסיבוב כל האקשן קורה. אפשר לדמיין שאתה קשור ל4 סוסים שדוהרים, והמרכבה שלך מתהפכת, ואתה נגרר, נמרח על גבי החול הזה. איזה תוצאה, הקהל משתגע על זה, הקהל אוהב את הרגעים האלה. אני חושב שמבחינת הרכבים זה היה אולי הסיוט הגדול ביותר. הם עברו ליד הקונוסים הללו, שכל הכישורים שלהם באו לידי ביטוי, היכולת לקחת את הסיבוב בצורה המיטבית, לחסום את היריבים שלך ולדור לעבר הניצחון או לעבר השקיעה. מופעי תיאטרון, קרקסים וספורט פרחו בזירות הענקיות שבנו הרומאים ברחבי האימפריה, ובארנות, שעשועי דם, משחקי חיים ומוות. היה להם קונספט מוזר לאוזניים ישראליות, ציפייה מהטייקונים הרומים שיתנו משהו עבור העם. לא רק לכיס שלהם, הם התחרו, האליטות, העשירים ברומא, לממן משחקים כאלה.
כי במשחקים האלה קנית לעצמך פרסטיז'ה. והשליטים הבאמת גדולים, הנציבים או העשירים, היו מביאים מאפריקה צדים במיוחד, פילים, מביאים קרנפים. אז בחלק הראשון של היום, צדים חיות, מפגנים של צייד. בהפסקת צהריים, היו מוציאים להורג את אלה שנשפטו להיזרק לחיות. עכשיו, הצעה להורג, אתה קשור לעמוד, מובא לפעמים על גבי העגלה למול אריה או חיית טרף, שהייתה מורעבת במשך כמה ימים, והיא מתנפלת עליך. אחר הצהריים אנחנו מגיעים לחלק האמיתי. עומדים שני גלדיאטורים, אחד מול השני, לפעמים סוג של דוד מול גוליאת, אבל לכל אחד יש יתרון וחיסרון, ויוצאים לדו-קרב. אין ספק שזה חצה ארצות, זה חצה פרובינקיות, זה חצה ערים, החיילים אהבו את זה, בקיסריה על שפת הים אהבו את זה, בשכם בהר אהבו את זה, ולא פחות אהבו את זה בבית שאן. הקלות הבלתי נסבלת כמעט של הקיום, הנקודה שאנשים תלויים על חבל דק, ולך כצופה יש יכולת להשפיע. אם הלוחם היה מוכר, אם הוא נלחם בצורה טובה באותו קרב ספציפי, חוכמת האמונים יכולה לנצח שליט, יכולה לנצח קיסר אפילו, והוא ייתן לו את חייו במתנה. הרבה פעמים היו במקביל בזירה כמה קרבות, זה מלווה בנגינה, וכל הזמן מסתובב ברקע העניין הזה של המוות, זה מה שאנשים חיכו, לראות את השפריצים של הדם, ועל הזירה הזאת כאן ממש לצידנו היה מפוזר אותו חול ים כדי לספוג את הדם של בעלי החיים, אבל בעיקר של בני האדם. מרכז החיים של התרבות הפגנית התנהל בערים. הרומאים פיתחו נוף עירוני מתוכנן היטב ובנוי לתפארת. התופעה של הערים הרומיות פגניות עתידה להשפיע רבות על מרקם החיים בין האוכלוסיות השונות בארץ. אחת המפוארות בערי הפרובינקיה הייתה סקיטופוליס, היא בית שאן. לבית שאן היה מזל, מזל רע, אבל מזל שהארכיאולוגים אוהבים. היא נהרסה ברעידות אדמה. בכל מקום שלא הרמנו עמוד, מצאנו אותו שוכב על הכביש, על הרחוב, במקומו. וזה כללה, אבל זה גם ברכה. כי זה שמר את המקום, כשחשפנו, מצאנו את הדברים טריים. אם היינו באים הנה, נגיד בשנת 200, היינו רואים כאן מערך גדול של חנויות, תנועה מאוד גדולה, עגלות שמובילות סחורה, עדרים, גמלים, פרות מסביב לעיר. אבל בית שאני מיוחדת בעניין הזה. בגלל הטופוגרפיה שלה, הם לא הצליחו לקיים את האידיאל של הבנייה ההלניסטית והרומית, כלומר, לעשות מערכת של רחובות ישרים, הצולבים זה את זה. כאן הגישה היא הרבה יותר פרקטית. מנצלים את הוודיות לצורך הליכה, והבתים צריכים להתארגן במדרונות. חלק מהתהליך הבנייה הזה שהתרחש בעיקר במאה השנייה לספירה, בתקופה הידועה בשם תקופת השלום הרומאי, או תקופת הפקס רומנה, שבה למעשה הייתה הפריחה הגדולה ביותר של ארץ ישראל והארצות השכנות באימפריה הרומית. ידע הנדסי רב הושקע בבניית אמות מים שיזרימו מי מעיין זכים למרכזי הערים. אמות המים היו חלק מחובת השלטון כלפי האזרחים, והן הפכו לאחד מסימני העיקר של הקיסרות הרומית. בצינורות חרס זרמו מים באיכות משובחת לצריכה פרטית, לבתי ציבור, לגנים ולבתי מרחץ. המרחץ היה חלק מהחיים הציבוריים, החל מהתקופה היוונית. הרומאים הביאו את זה לסיאו. המוני אנשים, אלפי אנשים, באו למקום הזה, לחם ושעשויים, או לחם וקרקסים, גם מרחצאות. יש כמה וכמה בתי מרחץ סביב בית שאן, חלקם קטנים, משפחתיים אפילו, אחד של מצורעים.
הרומאים היטיבו לפתח שיטות תברואה מתקדמות. אנחנו רואים כאן, בעומק הייתה תעלה, תעלה של הדחה, היו מים. אנשים שהיו נכנסים, היו יושבים בין ה... כאילו, מסתדרים בין שני העמודים, וההדחה הייתה כל הזמן 24 שעות ביממה. מלפנים יש תעלה של מים נקיים, שבהם אדם מנקה את מה שמנקה ויוצא. אם הכל עובד, זה יותר היגייני ויותר אסתטי משירותים ציבוריים רבים מאוד שאנחנו מכירים בעולם המודרני. ואנשים רבים מאוד שהיו במרכז העירוני יכלו לבוא הנה, והאגדות שלהם, מדריכת הערים, פה ישבו ודיברו פילוסופיה. איכות החיים והמשיכה אל העיר הפגנית אימתו את היהודים עם איסורי דתם. האזור הזה של בית המרחץ היה מאותר בפסלים. אפרודיטה יפהפייה, כן, שהיום מפארת את מוזיאון ישראל, נמצאה שכובה כאן, באפר. דיוניסוס, קבור מעט בהמשך, דרומה. כאן, בתור אבן בנייה, בקיר שאנחנו רואים פה, אחד הקירות, היה פסל מונומנטלי של קיסר, פסל ענק. נוצרה מציאות שהתעצמה, שבה היהודים חיים את העולם השמי שלהם, את העולם המסורתי שלהם, אבל חשופים למקדשים, לפסלים. זה חלק מהמורכבות של החיים היהודיים בארץ ישראל, אבל בעיר בעלת זהות רומית. וההתלבטות והמורכבות בדבר הנוכחות של חכם כל כך בולט בין סוף המאה הראשונה, כמו רבן גמליאל, בבית המרחץ, מתועדת לנו במשנה, מתואר דיאלוג עם חכם הלני ששואל אותו, איך אתה נמצא בבית המרחץ שיש בו פסל של אפרודיטים? ואז עונה לו רבן גמליאל שלא הוא בא בגבולה, אלא היא באה בגבולו. אמנם הארץ הזו היא ארץ שנמצאת בשליטה רומית, בשליטה פגנית, אבל זה גבולו, הנוכחות שלו כאן היא כשל בן בית. מעניינת ההלכה התנאית ביחס לפרצופות המקלחות מים בקרחים. ממש המזרקה הזו שאנחנו רואים כאן מתחתנו, שיש בה ראשי עריות, ועליהם אומרים החכמים, ובעצם פוסקים את ההלכה, שלא יניח אדם את ראשו וישתה מהם, בעצם כשהוא מתכופף, מפני שנראה כי הם מנשק לעבודה זרה. כלומר, גם לחכמים היו גבולות. אנחנו לא יכולים לדמיין לעצמנו את המציאות בעולם הקדום. הציבור הנוכרי מרוכז בערים הגדולות, המפוארות והגדולות, שרואים אותם בתמונות, בית שען, קיסריה וכדומה. היהודים מרוכזים בכפרים. הכפרים נמצאים 4 קילומטר מהעיר, אבל זה ארץ אחרת, זה עולם אחר. תושב העיר לא מגיע לכפר, תושב הכפר שמגיע לעיר מגיע לחוץ לארץ. הוא פוגש דברים אחרים לחלוטין. זה שפה אחרת, זה פחד עצום. כשנכנסים אל העיר הגדולה הרומית צריך לברך, ברכה ראשונה שאני אנצל מהסכנה הנוראית, וברכה שנייה על זה שניצלתי. אבל אינטראקציה בוודאי, בוודאי קיימת, זה לא יכול להיות אחרת. אי אפשר להבין את חז"ל, ממש אי אפשר להבין הרבה מאוד מחז"ל, בלי להבין את העולם ההלניסטי והרומי, ולראות כמה חז"ל מושפעים ומשנים. רק דוגמה אחת, ליל הסדר, ליל הסדר שלנו. יום ההולדת של עם ישראל מעוצב במתכונת הסימפוזיון הרומי. נכון, עם שינויים, נכון, אחרת, אבל אי אפשר להבין את ליל הסדר שלנו בלי להבין מה זה הסימפוזיון הרומי. וכך כמעט כל דבר בתרבות שלנו, זה חלק מהעניין. הסיפור למשל שאומר רבי מאיר על האחר, שהוא פוגש את האחר והוא אומר, רימון לקחתי, קליפתו זרקתי ותוכו אכלתי, זה אולי אדם מאוד מודע לכך שאני באינטראקציה גם עם מי שעבר לעולם הפגני, ואני עדיין ממשיך להיות מושפע ממנו. ויש כאלה שלא מודעים לזה, או לפחות מכחישים את זה בגלוי, אבל ההשפעה כל הזמן נמצאת. היישוב היהודי שלאחר מרד בר כוכבא מתרכז רובו ככולו בגליל. תחת מנהיגותו של רבי יהודה הנשיא, שיושב בבית שערים, מתחולל שינוי, הן ביחס אל הרומאים, הן ביחסי הנשיא ומנהיגות החכמים. איננו פתוחים מתי החלה הנשיאות במתכונת החדשה הזאת של רבי יהודה הנשיא. יש כאן משהו ייחודי, צירוף של ידע תורני, יחד עם סמכות שנובעת ממעמד חברתי, עושר, הכרה של השלטונות,
יהודה הנשיא בעצמו בא מעולם החכמים, אבל הוא מצרף אליו ולמשרתו תפקידים חדשים, כוח חדש, גם כלפי החברה היהודית, והוא גם מייצג את החברה היהודית כלפי השלטון הרומי. מבחינה זאת, לפנינו תופעה חדשה. ב-17 שנותיו האחרונות עבר רבי יהודה הנשיא להתגורר בציפורי, העיר שהייתה באותה העת המרכז היהודי הגדול והחשוב ביותר, היא למעשה עיר הלניסטית רומית, והשפעת השלטון הרומי ניכרת גם בבית שבו, כך משערים חוקרים, קבע הנשיא את מקום מגוריו. ברור שאנחנו לא יכולים להוכיח שזה ביתו של רבי יהודה הנשיא, כן? כי אין פה שום ממצא כזה שאומר, זה הבית שנבנה לכבודי, זה הבית שלי. אבל השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה הייתה עמדתו של רבי יהודה הנשיא לבניין של כזה? האם הוא היה יכול לחיות עם זה? אנחנו יודעים שרבי יהודה הנשיא פרץ גבולות בכך שהתקרב אל העולם הגרקורומי, גם במנהגי היומיום, חתימה בטבעת מסוימת, תספורת מיוחדת. אנחנו יודעים למשל שבזמנו של רבי יהודה הנשיא מתחיל השימוש באמנות הדמות, בית שערים. כן, שינה רחוקה מציפורי, אחוזת הקבר של רבי יהודה הנשיא, ובבית שערים יש לנו סרקופגים עם תיאורים מיתולוגיים. אני חושב שאנחנו יוצרים דיכוטומיה מלאכותית כשאנחנו מקטלגים אנשים ואומרים או שהם יהודים רבניים או שהם יהודים הלניסטיים. אני חושב שלא היו אנשים יותר הלניסטיים מאשר החכמים עצמם. דרכי הדרשה שלהם מאוד מזכירים איך שהיוונים קראו את הטקסטים שלהם. יש כאן דמות ייחודית, יהודה הנשיא באמת מרכיב בתוך האישיות שלו כל כך הרבה היבטים שהוא באמת יחיד בדורו. לא בכדי אמרו עליו מימות משה ועד רבי, לא מצינו תורה וגדולה במקום אחד. תורה, היינו כל המערכת המשפטית, וגדולה במובן של מנהיגות פוליטית. כדי להיות מנהיג פוליטי, אתה חייב להיות מעורה בצורה כלשהי גם בעולם הגדול, הרומאי הגדול. ואני חושב שיהודה הנשיא חי בשני עולמות שהם לא שני עולמות, הם עולם אחד מחובר. שיא מפעל חייו של רבי יהודה הנשיא, כפי שמקובל לייחס לו, הם כינוס המשנה ועריכתה. מה זה עריכת המשנה? צריך להבין את התמונה. יושבים להם חכמים, כל אחד עם חבורת הלימוד שלו בכפר. יושב כאן במודיעין מישהו עם חמישה תלמידים, ושם יושב לו עוד אחד עם חמישה תלמידים. במקום אחד, עוד אחד עם קבוצה קטנה של תלמידים. הם כמעט לא נפגשים ביניהם. נפגשים פעמיים בשנה, שלוש פעמים בשנה. כמה הם יכולים להיפגש? אין מכוניות. אין קשר. התלמידים מעבירים את התורה, וכשהרב נפטר, אז החבורה הזאת מתפזרת. את כל הממרות והמשפטים והדינים שנאמרו על ידי כל הקבוצות השונות, אספו חכמים. למה רבי ערך את המשנה? האם בגלל שהיה עודף חומר וזה התחיל להתבלבל? או אולי הוא רצה לעשות ספר פסק הלכה? זה ויכוח. להערכתי, הדבר העיקרי שהוא רצה זה לעשות טקסטבוק. משהו שכל אדם יש לו איזשהו טקסט שממנו הוא מתחיל את השיעור. ואני חושב שאני מותר לי לומר שהוא הרבה יותר השפיע על עם ישראל מאשר התנ"ך, למרות יופיו הגדול של התנ"ך. בסופו של דבר, יהודים ששמרו מצוות, שמרו אותם לא כמו שכתוב בתורה, אלא כמו שהן נמצאות במשנה, עם כל מיני תוספות. מה שמעניין בספר הזה, שהוא נהיה ספר קנוני. ספר קנוני זה ספר שהמשכילים כשצריכים ללמוד אותו, וכשאתה מצטט אותו, אתה מנצח ויכוח. אבל יש רק בעיה אחת עם העובדה שזה מקור סמכות, שהמבנה שלו הוא אנטי-סמכותני. אחרי הכל, הספר הזה הוא לא באמת ספר הלכות, הוא ספר של מחלוקות. מה שהספר הזה מקליט, זה לא את ההכרעה של הוויכוח, אלא את הוויכוח. במובן הזה, ויכוח הוא תמיד מערער את תחושת הסמכות. והפרדוקס של המשנה, שספר הסמכות שלנו, יש לו מבנה שחותר תחת אותה הסמכות עצמה. האם זה לא היה בכוונה? ואני נהיה היסטוריון. אני בטוח שבכוונה. המשנה רוצה לנסח תרבות של מחלוקת. היה אפשר לחשוב שעידן חדש של דו-קיום, שגשוג ושקט יהיה מעטה מנת חלקה של ארץ ישראל, אלא שמציאות המקום מזמנת תפניות בעלילה. הנצרות מבצבצת בעקשנות. כתוב שישוע עזב את נצרת ובא לגור בכפר נחום ליד הים. הוא אוסף תלמידים ראשונים שהם דייגים.
אני חושבת שזה די מדהים שאנחנו נמצאים במקום שאנחנו יכולים להגיד בוודאות שפה הוא היה. אני חושב שכן. אני חושב שהארכיאולוגיה הוכיחה את זה בצורה די ודאית. ישו מגיע לכפר נחום כדי לקיים את הנבואה של ישעיהו, ארץ הזבולון, ארץ הנפתלי, דרך הים, עבר הירדן, גליל הגויים. אז קודם כל אנחנו יכולים לומר שיש לנו כאן יישוב יהודי, את זה אתה פסקת בוודאות, ואיזה ממצא יש שאנחנו יכולים להגיד, אכן יש יהודים מאמיני ישוע בגליל בשלב הזה. כאשר הנצרות הייתה אסורה, הפולחן הנוצרי היה אסור במרחב הציבורי, ואנשים היו מתכנסים בבתיהם ומקיימים את הפולחן בבתיהם, ואנחנו יודעים גם מהספרות וגם מהממצא הארכיאולוגי על כנסיות ביתיות מן הסוג הזה, מה שנקרא בלטינית דומוס אקלזיה. בכפר נחום נמצא בית מגוריו של פטרוס, ראשון תלמידי ישוע. ככל הידוע, שימש הבית מקום התכנסות לראשוני היהודים שנהו אחר התורה החדשה. בראשית המאה הרביעית נבנתה מעל קירות הבית כנסייה. אם נבנה מבנה פולחני במאה הרביעית על בית מהמאה הראשונה, במקום שלפי הבשורות היה מוקד פעילותו של ישוע בגליל, מוקד פעילותם של תלמידיו, הקשר הוא קצת יותר מנסיבתי. עכשיו אני רק תוהה מה גורם ליהודים, בואו ניקח את המשפחות דייגים שחיות פה, מה גורם להם להאמין במשיח הצלוב? כן. איזה דבר היה חסר להם בחיים, אם אנחנו נניח במאה השנייה אין בית מקדש, אני מבינה. אבל יש להם פה רבנים, יש להם פה סנהדרין, יש להם פה רוח חוכמתית רבנית. למה הם מחליטים לפרוש וללכת אחרי סיפור של צלוב שהפך למשיח? כן, שאלת מיליון הדולר. אני חושב שמאוד קשה לנו לענות על השאלה הזאת, לא רק ביחס ליהודים שקיבלו את האמונה המשיחית, אלא גם לפגנים שקיבלו את האמונה המשיחית. גם שם הדברים הם לא לחלוטין חד משמעיים. זו תקופת אופל מבחינתנו, כל מי שעוסק בחקר ראשיתה של הנצרות, בחקר ה-parting of the ways, היפרדות הדרכים. אי מתי ומאילו סיבות הנצרות קיבלה מאפיינים משלה ומסגרת משלה. אני חושב שמה שהיה כאן זה שהייתה כאן קהילה יהודית, שהיו לה מאפיינים חברתיים, ששמרו איזשהו זיכרון, והקהילה הזאת לא ראתה את עצמה קהילה אחרת, היא הייתה קהילה יהודית, היא כנראה המשיכה להשתמש למגינת ליבם או שלא, של הקהילה היהודית כאן, בשירותי הדת היהודיים שניתנו כאן במקום הזה, וכנראה שבמאה הרביעית הקהילה הזאת כבר איננה יהודית. לצידו של בסיס צבא רומי באזור מגידו, שכן יישוב שלב ושמו כפר ותנאי. סברת החוקרים היא שתושביו החזיקו באמונות שונות, יהודים, שומרונים ומיעוט של נוצרים בני משפחות החיילים. למעשה, החוקרים סבורים שכאן היה אולם התפילה הנוצרי הראשון שבו התפילה כבר נעשתה בגלוי. אנחנו מדברים על יישוב יהודי שנקרא כפר אותנאי, שנמצאו שם בחפירות הצלה הארכיאולוגית של רשות העתיקות מקוואות וכלי אבן, ומספר בתי מגורים. ובחלק העליון והניסה של הכפר נמצא מבנה. מבנה שהוא שונה קצת בצורת הבנייה שלו, נמצאו שם גם כלי נשק של הצבא הרומי, ופסיפס עם שלוש כתובות ביוונית. אחת הכתובות מציינת את גיינוס, שהוא היה קצין בצבא הרומי, שהוא תרם מכספו לטובת האולם, ומכתובת נוספת, והיא החשובה בעצם, שהיא מדברת על אישה שהיא תורמת את השולחן, לכבודו של האל ישוע קריסטוס. בעצם יש כאן איזשהו ממצא מאוד מאוד ייחודי, של מבנה של נוצרים, כן, משפחות נוצרים, חיילים בצבא הרומי שגרו בתוך המרחב האזרחי. משהו פה מאוד קוסמופוליטי, איזשהו מארג יפה שהוא נמצא בשולב של עמק ישראל, צבא רומי, נוצרים, שומרונים, יהודים, והכל במאה השלישית, הרבה הרבה לפני שהנצרות הופך להיות דת רשמית ומוכרת. אז מתי בעצם הנצרות מגיעה לכאן? מתי מקבלת כזה כוח? שבסוף קונסטנטינוס יגיד, אוקיי, אני נכנע, אני מקבל את הנצרות כדת מותרת. קודם כל, קונסטנטינוס, אני לא חושב שקונסטנטינוס נכנע, אני חושב שקונסטנטינוס בתחילת המאה הרביעית מצא בנצרות. משהו שככל הנראה היה בה והתפתח במהלך 300 שנה. מה שהתפתח בנצרות במהלך 300 שנה זה קודם כל הארגון, קודם כל הכנסייה, הממסד, שהיווה אלטרנטיבה ללא מעט ממסדים אימפריאליים.
ולכנסייה הזאת היו שירותים חברתיים. הכנסייה הזאת הייתה הנהגה. לכנסייה היה מסר תיאולוגי חד וברור, וללא ספק אחד המסרים התיאולוגיים היותר מושכים שנשמעו אי פעם בהיסטוריה של תרבות המערב. כלומר, מסר של גאולה, גאולה אישית, לא גאולה אוניברסלית באחרית הימים, אלא גאולה מיידית. כמובן שהמסרים האלה עבדו בתוספת הארגון, בתוספת המשברים שהיו באימפריה במהלך המאות השנייה והשלישית. כל זה מביא אותנו אל המאה הרביעית שקונסטנטינוס מחפש גורם מאחד ומלכד, וחושב שהנצרות, הכנסייה, לא הנצרות, הכנסייה יכולה להיות אחד הגורמים האלה. אם היינו מדברים בתחילת המאה הרביעית ואומרים שהנצרות וירושלים יהפכו להיות המרכז של העולם הרומי, אני חושב שאף אחד לא היה מאמין. המאה השלישית היא מאה משברית. יש לנו משבר כלכלי, חילופי שלטון מאוד חופים. בסוף המאה השלישית עולה לשלטון הקיסר דיוקלטיאנוס, והוא בעצם מייצב את האימפריה. הוא קובע את הסטנדרט, הוא קובע את החוקים, הוא עושה רפורמה שמייצבת את כל האימפריה. הפרישה שלו, המפתיעה, לפנסיה, בספליט, לגדל ירקות, יוצרת לנו וקום שמשאיר בעצם את האימפריה בידי ארבעה אנשים. ארבעת האנשים האלה היו למעשה יורשים של דיוקלטיאנוס מינה עוד בימי חייו, והם התקוטטו ביניהם במשך 20 שנה. בתחילת התקופה הזאת, שנת 304, הנצרות הייתה דת נרדפת, מוכה ומושפלת. ברחובות התגלגלו מרטירים ששחטו אותם, ממש כך. היא הייתה בשפל המדרגה. בסוף התקופה הזאת, בשנת 324, הנצרות יוצאת מנצחת. וזה קורה בזכות אדם אחד. אחד מתוך אותם ארבעה יורשים של דיוקלטיאנוס, שמו קונסטנטינוס. בשנת 312 מתקיים קרב בינו לבין יריבו שיושב ברומא. הקרב נערך על גשר לא רחוק מהעיר רומא, גשר מילביום, ובקרב הזה קונסטנטינוס מנצח את יריבו ומשתלט על האימפריה. וזוהי האגדה שהולכת ותופסת מקום בתודעה הנוצרית, שלפיה קונסטנטינוס ניצח בקרב הזה מכיוון שהוא ראה בשמיים חזון, או בצורה של שתי האותיות היווניות חי ורואו, שזה שתי האותיות הראשונות של השם כריסטוס, שמו של ישו, המשיח, או שהוא ראה איזשהו צלב בשמיים. כך או כך, מה שחשוב זו בת הקול שנלוותה לסימן שהוא ראה בשמיים, ובת הקול אמרה לקונסטנטינוס בלטינית, היק ויקטה, או זה ביוונית, כן. אינטוטוניקה, שזה אומר בסימן זה תנצח. שנה אחת לאחר הקרב, קונסטנטינוס ושותפו במזרח, ליקיניוס, מתכנסים בעיר מילאנו שבצפון איטליה ומפרסמים אדיקט, צו, שבעצם מתיר את קיומה של הנצרות כדת מותרת במרחב הציבורי. יש לנו כאן כנסייה שהוקמה על גבי מקדש רומי שהוקם מהאבנים שנלקחו מבית המקדש. סוג של טרנספורמציה או גלגול של קדושה. התקופה שהתחילה לפני 300 שנה בדומיננטיות של הדת הפגנית בשלטון הרומי הופך להיות שלטון מוחלט של הנצרות, הזזה הצידה של היהדות, ויותר מזה ניצחון על הפגניות. האימפריה הופכת להיות אימפריה אחת תחת קיסר אחד, אבל גם תחת דת אחת ואל אחד. הדת הנוצרית.